אמא, אני רוצה להיכנס למים. אין בעיה, מתוק, הוא צריך להימרח קודם, בסדר? אתה חייב להימרח. אילי, תראה את השמש. נו, כל פעם אותו סיפור, אתה חייב להימרח, נו. לא רוצה. הנה צבי הנינג'ה. איפה? ג'וסף קוני. איפה? יניב גבוט. מאיה בוסקילה. שמעון בוסקילה. טל רוזנצוויג. תום אבני. אקי אבני. סנדי בר. פרסומת סמויה לגלידז. גלידז. הגלידה בשבילך. ביבי נתניהו. שרה נתניהו. נינת טייב. יוסף שילה. אייל קיצי. טל פרידמן. זה מהספור. חמלה לו. זאת מהשיר שלנו. מני עוזרי. זאת עם מה זה השטויות האלה עם עדי אשכנזי. קופא נטול קפין שמרמז שאני בחורה עם רגליים על הקרקע, אבל בעצם זה אומר שאני היפר-אקטיבית ואני רק רוצה לשבת פה בשקט בזמן שאנשים מסתכלים עליי ואומרים בוא'נה, היא מוכרת לי מאיפשהו, אולי אני חבקש חתימה, אולי אני אצטלם איתה, אבל בעצם אני סלב סוג ד'. משק קליינשטיין? רמי קליינשטיין. אריק איינשטיין. אלברט איינשטיין? איפה? בבריאות לא משחקים. בבקבוק שלנו דווקא כן.